אז ערב טוב לכולם, אני שמחה לראות אתכם כאן. אני מניחה שיש פה עוד כמה אנשים לא מהקבוצה שלי, אז יכול להיות שחלק מהאנשים לא ממש מכירים אותי, כי ככה אמרתי, המבצע הזה כזה מדהים, שאני רוצה שבאמת כל האנשים ידעו עליו, כי בדרך כלל אני עושה את הזומים רק לקבוצה שלי. אמרתי, עכשיו אני פותחת את זה לכולם, שככה אם אני יכולה לתת מידע לכולם, אז למה לא? אוקיי? אז אני רוצה לדבר היום על 8 שמנים שמשתתפים במבצע. זה בעצם 4 זוגות. המבצע בדוטרה ישראל זה בוגו 1+1, שקונים שמן אחד מקבלים שמן שנים במתנה. אז בואו אני אעלה את המצגת שלי. איפה המצגת שלי? הנה המצגת שלי. יופי. טוב, אז אני רואה פה, כן, אני רואה פה כמה נשים לא מוכרות, כמה פנים לא מוכרות, אז אנחנו נכיר תוך כדי, בסדר? אז ככה, אז כמו שאתם יודעים, יש לנו את המבצע הזה של 1+1, שאם אנחנו קונים את כל השמנים ביחד, אז אנחנו מקבלים גם 6 של הרולרים כאלה, כן? שאפשר מהם לעשות אחר כך כל מיני תערובות לבד. זה דבר מאוד מאוד שימושי ונוח. אני ממש, ברגע שבן אדם מצטרף לדוטרה, אני חושבת שזה הדבר, עוד דבר שכן, שהוא חייב פשוט שיהיה לו בבית, כי בלי זה אי אפשר להתקיים, כן? זה פשוט דבר שיחד עם ערכת משפחה, כאילו צריך שיהיו כאלה דברים בבית, כי זה פשוט must have, כן? וזה זה גם כן מקבלים ברגע שקונים את כל הבנדל, את כל השמנים, אז זה כאלה בקבוקים של ספרי, כן? שזה ממש ממש שימושי, במיוחד עכשיו ליתושים. אני לא יודעת איך אתם, אבל אני ממש סובלת מהתקפה של יתושים. ממש אוכלים אותי כל הזמן, זה אף פעם לא קרה, לא יודעת מה היה השנה. אז אני עושה מזה כל מיני ספריים לחדר, ספריים לאמבטיה, ספריים לשירותים, עכשיו ספרי נגד יתושים, דבר מאוד מאוד שימושי. גם כן פותחים כזה, שמים שם מים, בדרך כלל אני שמה שמנים וזהו, ויש לי ספרי כזה כיפי לחדר, לארון בגדים, למצעים, you name it. כאילו פה תפעלו את הדמיון שלכם, כן? אפשר לעשות מזה ים של דברים. אז זה השלישייה כזאת מקבלים גם כן, יחד אם אתם קונים כל 4 זוגות. אז בואו עכשיו נדבר על הזוגות האלה, הזוגות שיש במבצע. מי שלא מכיר אותי, שוב, אני רואה פה, אוי, ינושקה, איזה כיף. אני רואה פה דברים, אנשים פנים לא מוכרות. אז שמי אנסטסיה למפרט, אני ארומתרפיסטית מוסמכת, אני מורה ליוגה, מנטורית לאורח חיים בריא. אני מאוהבת בשמנים של דוטרה, אני כבר איזה 5 שנים אני איתם, וזהו, לא מחליפה אותם לשום דבר, כי אין יותר טוב מזה, אוקיי? זה האינסטגרם שלי, מי שעדיין לא עוקב אחריי מוזמן לעקוב אחריי. אז יאללה, בואו נתחיל. ככה, לפני שאני מתחילה, ממש דברים הכי קטנים שאני תמיד מתחילה בהרצאות שלי. מה זה שמן הטרי ומה ההשפעה של שמן הטרי? בואו נתמקד בהשפעה בתכלס, מה השמן הטרי עושה. אז תוך 22 שניות הוא מגיע לתוך המוח שלנו ומשפיע על כל התא שבגוף שלנו, אוקיי? תוך 2 דקות זה ממש מגיע למחזור הדם שלנו ומשפיע על כל הגוף, על כל המערכות. תוך 20 דקות זה משפיע על כל התא בגופנו, ותוך 2.5 שעות זה מתעכל בגוף. אז השפעה מיידית, וכמו כשאתם מריחים את השמן, אתם ישר מבינים את זה, כן? אז מה השמן הטרי עושה? הוא מספק את החמצן לדם,
הוא פי 40 או 60 יותר חזק מהצמחים. פה יש לנו כמה צמחים בבוגו הזה, אז נדבר על זה, בעצם צמח אחד שזה סילנטרו. הם מעלים לנו את התדר, כן? ובמבצע הזה משתתפים כל מיני שמנים של ערכת רגשות, שזה פשוט הערכה שעכשיו היא כל כך חשובה לכולנו, אוקיי? אז בגלל ששמנים מעלים את התדר שלנו, התדר שלהם מאוד מאוד גבוה, הם עושים ניקוי רעלים, בלי ניקוי רעלים, כל חצי שנה אני עושה ניקוי רעלים, על בסיס של שמנים אתריים, אז הם מנקים את הרעלים שלנו, זה מאוד מאוד חשוב. מנקים את הגוף ברמה התאית, משפיעים על המערכת העצבים ועל כל המערכות שבגוף שלנו, אוקיי? שמנים מופקים מכל מיני חלקים של הצמחים, מפירות, מקליפות של פירות, כן? מעלים, משורשים, מענפים, מפרחים, אז מגזע, משרף, מכל מיני. כמובן שהשמנים שלנו הכי איכותיים שיש, כי יש להם תקן טיפולי, זה גם כן חשוב לדעת. השמנים שלנו אפשר לקחת, יש 3 דרכי שימוש, כן? אז דרך אחת זה הערכה, אנחנו מריחים את השמן והוא ישר משפיע על המוח שלנו, אנחנו יכולים למרוח אותו על הגוף ואנחנו יכולים לקחת אותו לקיחה פנימית. והיום אנחנו נתייחס לזה בשמנים שמשתתפים במבצע. אז בואו נתחיל. אז הזוג הראשון, המהמם, השמח, הכתום, הצהוב, המאושר, זה תערובת שיר, וקונים תערובת שיר ב-117 שקל ומקבלים תערובת סיטרוס בליס במתנה. אני חשבתי שהתערובת הזאת תהיה הכי נמכרת מהבוגו הזה, מסתבר שלא, ממש הופתעתי. לדעתי זו התערובת הכי כיפית פה, אוקיי? אתם זוכרים אני לא יודעת אם אתם מכירים, כן? זה הגלגל כזה של ערכת רגשות. כולם מכירים ערכת רגשות? כאילו תרימו את היד מי שלא מכירים. אוקיי, אז יש לנו ערכת רגשות, ערכה מדהימה, שהיא באה בקופסה כזאת. איזו קופסה? הנה, בקופסה כזאת היא באה כמו תכשיט, והיא שווה יותר מתכשיט, מכל תכשיט. זה בעצם ערכת רגשות שיש בתוך 6 שמנים, חוץ מפורגיב שהוא נמצא אצלי בחדר טיפולים, כי אני מטפלת בו כל הזמן, כל יום אפשר להגיד. אז זו ערכת רגשות שמטפלת ברגשות שלנו. עכשיו תסתכלו איך זה בעצם עובד, כן? אז יש לנו כל מיני רגשות בגוף, זה רגשות הכי, בוא נגיד ככה, הכי פופולריים, כן? הכי נפוצים, כן? ויש לנו 6 שמנים, ותסתכלו מה ההרכב של השמנים האלה. כאילו נגיד שמן מוטיבייט הוא מורכב מהדרים וממנטה. באיזה רגשות הוא מטפל? תשישות, יגון, אכזבה, אפתיה, חוסר ביטחון עצמי, דאגה, כן? בעצם כל חלק של הצמחים מטפל באיזושהי בעיה ספציפית, כן? אז אנחנו לא נדבר פה על ערכת רגשות כולה, כן? כי זה לא הנושא. אנחנו נדבר היום על תערובת צ'יר, על תערובת פשן ועל תערובת פיס. אלה שלושת התערובות שנמצאות עכשיו במבצע, ועליהם אנחנו נדבר. אז תערובת שיר זה תערובת מעודדת, תערובת משמחת, תערובת ככה שאפילו ילדים מאוד מאוד אוהבים אותה. יש לה ריח כזה של איזשהו סוכריה על מקל, משהו כזה מאוד מאוד ילדותי, מאוד כיפי, מאוד פותח, מאוד מושך, מאוד מתוק, משהו כזה ממש ממש מעודד. והיא מורכבת מעדרים ומתבלינים. למה? כי העדרים הם מעלים מצב רוח,
ותבלינים הם מעוררים בנו את התבלינים, את הספייסס, כן? את החשק, את התשוקה, את האש, כן? אז כשהם עובדים ביחד, תבלינים והדרים, אז בעצם נוצרת התערובת עידוד שנקראת שיר, כן? תערובת משמחת, כן? מעלה מצב רוח. אז לכל האנשים שחסר להם שמחה, לכל האנשים שחסר להם קצת תשוקה לחיים, שהם עצובים, שהם בדיכאון, שהם חסר להם חיוך על הפנים, שהם לא מאושרים, שמשהו קורה להם בחיים, אני מאוד מאוד ממליצה על התערובת הזאת. יש אולי פה... לא רואים את כל הדף או שזה רק אצלי? זה היה רק אצלי, סליחה, סליחה. אז אני יכולה להגיד שהתערובת הזאת יש לי באוטו, עכשיו הבאתי אותה, כאילו יש לי בתיק, כן, כל הזמן יש לי אותה בפנים. בדיוק לפני יומיים נסענו עם איזשהו זוג, נפגשנו עם איזה זוג בשבת דווקא, ופתאום נגררנו לכל מיני נושאים די קשים וזה, ואנחנו נושאים ואנחנו מדברים על זה, אמרתי, טוב חברים, בואו נחליף נושא, אני נותנת לכולכם להריח את השמן הזה, וזה היה שמן שיר, ואז אני נתתי ככה לזוג שישב מאחורה באוטו, ואמריך אומר, וואי, מה זה הריח הזה? אמרתי, זהו, תנשמו, ובואו נחשוב על משהו כיפי. זה בדיוק מה שעשינו, ושיחה התחלפה, והתחלנו לצחוק והכל. אז ככה השמן הזה עובד. אני יכולה לתת לכם עוד דוגמה. בקורונה, בתקופת קורונה, זוכרים את התקופה המדהימה הזאת, כן, שהייתה לנו? אז חברה שלי, דווקא הייתה או ברוסיה או באסטוניה, לא יודעת איפה הייתה באותו רגע, אז כולם היו בבית, וילדים והורים וכולם, היא אומרת לי, תקשיבי, אם לא צ'יר הזה, אני חושבת שכל המשפחה הייתה הורגת אחת את השנייה, כאילו כל חברי משפחה היו הורגים אחד את השני שם בקורונה, כי כולם היו אחד על השני וכולם היו ביחד ולכולם היה חסר ספייס ואוויר וכל מיני זה. אז היא אומרת לי, על הבוקר אני פשוט הייתי מורחת את כולם בצ'יר, ככה שלוודא שכל היום הולך ב, ב, בתו הנכון, כן? אז זה שיר, או זה תערובת שיר. איזה מרכיבים, וואי, תקשיבו, אני מריחה את זה וזה פשוט עושה לי את זה, כן? אז איזה מרכיבים יש לנו בשיר הזה? קליפת תפוז, ציפורן, כוכב אניס, הדס לימוני, אגוז מוסקת, תמצית וניל, שורש ג'ינג'ר, קליפת קינמון ושמן גרניום, אוקיי? אז אלה השמנים שיש לנו בתערובת הזאת, מדהימה, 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 מה אנחנו עושים איתה? אז אני משתמשת, אני מאוד אוהבת רולרים של התערובות האלה, מה אני עושה? אני כבושם, אוקיי? אני שמה את זה פה, אני שמה את זה על הזרועות, מריחה ככה, זהו, לא צריך יותר מזה. אותו דבר גם אצל ילדים, ילדים אפשר להשתמש מגיל 3, בעצם יש לנו ערכת ילדים, כן? אבל אם זה ילד כבר מתבגר ומעל 3, אז אפשר גם להשתמש בתערובת הזאת. אם זה אפשר לעשות רולר, אמנם מה שעכשיו מוכרים, מה שמשתתף במבצע זה שמן של 5 מיליליטר. אז מה שאתם יכולים לעשות, הנה יש לכם רולרים, נכון? אתם לוקחים רולר, ממלאים אותו בשמן קוקוס מזוקק שלנו, שמים 10 טיפות של תערובת צ'יר, תלוי למי אתם רוצים לעשות את זה, וזהו, ויש לכם תערובת, כן? זה הרבה יותר זול מאשר לקנות כזה מוכן, אוקיי? יכולים להכין לבד. זה ממש ממש נוח. אז זו תערובת שיר, אנחנו לא משתמשים בה ללקיחה פנימית, אנחנו יכולים לשים אותה בדיפיוזר, ואז החדר שלכם יתמלא במשהו כזה שמח ואופטימי ומשהו כזה כיפי, אז בדיפיוזר חד משמעי אפשר להשתמש.
אני הכי אוהבת ככה, אני הכי אוהבת להשתמש ברולר, במריחה, כי אז הכל מריח כזה. או ממש מהבקבוק, לעשות כמה נשימות ופשוט ליהנות, אוקיי? אז קונים את התערובת המדהימה הזאת, מקבלים תערובת לא עוד יותר מדהימה, אני לא יכולה להגיד שהיא עוד יותר מדהימה, כולם פה מדהימות, כן? התערובת לא פחות מדהימה, אוקיי? שזה תערובת סיטרוס בליס, שהתערובת הזאת כולם אוהבים אותה. כי אני חושבת שאי אפשר לא לאהוב שמנים של עדרים. פגשתי כמה אנשים בודדים שלא ממש אוהבים את השמנים של עדרים, ממש להפתעתי, אבל יש גם כאלה. אז מה יש בתערובת הזאת? יש שם את כל העדרים, תפוז בר, לימון, אשכולית, ברגמוט, מנדרינה, אז כל זה ביחד, ויחד עם זה יש טיפה של וניל, שווניל זה כמו דובדבן על הקצפת, כן? זה נותן כזה מתיקות כזאת כיפית, זה נותן כזה משהו מחבר ביחד, זה נותן, אתם יודעים ששמן וניל, אני תמיד אומרת לכל המתווכים שאני מכירה, תשימו בדיפיוזר שמן וניל לפני שאתם רוצים למכור את הדירה, אז דירה שלכם תימכר מאוד מאוד מהר. למה? כי וניל הוא עושה שלום, הוא עושה משהו כזה, ריח של מאפה, הוא עושה ריח כזה מאוד מחבק, משהו מאוד כזה שבא לך לאכול אותו ישר, אוקיי? אז התערובת סיטרוס בליס יחד עם שמן וניל זה פשוט שילוב מנצח לגמרי, כי התערובת הזאת כולם אוהבים, אוקיי? גם מבוגרים, גם ילדים, אז התערובת הזאת היא מאוד מעוררת ומאוד משמחת ומאוד כזה, מאוד טעימה, כאילו הריח פשוט מדהים, ויחד עם זה היא מאוד מרגיעה. אז בגלל שכל התפוזים וכל העדרים הם מאוד מרגיעים, אני שמעתי, אני לא אשכח את זה, שמעתי, הייתה לנו הרצאה עם ורדה בירן בזמנו לפני המון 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 זמן, והיא אמרה שהיא שמה את התערובת הזאת על כפות רגליים של הנכדים שלה, אוקיי? אז היא מדללת אותה בדילול הנכון ושמה לפני שהם הולכים לישון להרגעה. אז שימו לב שהתערובת הזאת היא גם יכולה מאוד מאוד להרגיע, גם את התקפי זעם, גם לאנשים שקצת עצבנים כאלה אחרי עבודה או אחרי בית ספר, גם לילדים זה ממש ממש טוב. אז זה. היא גם מדהימה לכל הקוסמטיקאיות, נגיד, כן, לשים בדיפיוזר בקליניקה. אני לא יודעת אם יש פה קוסמטיקאיות או אנשים שמחזיקים את הסטודיו, אז זה ממש טיפ נחמד. כל הזמן שואלים אותי איזה תערובת יכולה, באיזו תערובת אפשר להשתמש כדי שכולם יאהבו אותו וכדי שיהיה ריח נעים. אז זו בדיוק התערובת שאפשר להשתמש בכל מיני מקומות כמו משרדים או קליניקות, או כל מיני ככה כניסות למשרדים, ככה שתהיה אווירה כיפית, שככה כולם ייכנסו וככה ויריחו ויהיה להם ממש טוב לנשמה, והם כבר זהו, כבר שלכם. אז זה כזה, זו תערובת סיטרוס בליס. אפשר להוסיף אותה גם לקרם גוף. מכירים את הקרם גוף שלנו, הירוק הגדול כזה? אין לו ריח, ואפשר אחרי אמבטיה, כן, פשוט לקחת קצת מהקרם הזה ולהוסיף לקרם הזה את הסיטרוס בליס ולמרוח. מה שכן, תיקחו בחשבון שאסור לצאת עם השמן הזה לשמש, כי הוא פוטוסנסטיבי, כי יש בו הרבה מאוד עדרים. לכן אם אתם רוצים למרוח, להתמרח בקרם הזה, אז בבקשה תעשו את זה לפני שינה, זה גם ירגיע אתכם, אז ככה, תעופו על זה, באמת תערובת מדהימה. גם כתבתי פה שאפשר להשתמש בתערובת הזאת לסירוק של השיער, כדי לשפר את מראה השיער, כדי להחזיר ברק לשיער, אז אתם פשוט לוקחים מסרק אנסטזיה?
אפשר לא עכשיו, בסדר? לא שומעים טוב. אז אני שומעת דווקא, אולי זה משהו טוב, באינטרנט שלך. טוב, בסדר. אז, אז זה פשוט נורא מפריע לי כשזה. אז איפה הייתי? לא, לא זוכרת. בסירוק, כן? אז שמים את זה על מסרק מעץ, אוקיי? ואז מסרקים את השיער, ואז שמן פשוט נשאר על השיער, והוא משפר את איכות השיער, וגם ריח, וככה בבוקר זה ממש כיף. אז זה תערובת סיטרוס בליס. טוב, אז הזוג השני, הוא גם, כי אנחנו עכשיו בקטע של פשן, כן? בקטע של שמחה, אושר, כזה ממש בהיי. אז הזוג השני הוא אפילו עוד יותר מעורר, כן? כי הנה בבקשה יש לנו פה תערובת פשן, תקנו תערובת פשן ב-182 שקל, תקבלו שמן קסיה במתנה. בואו נדבר על הזוג המדהים הזה. אז הפשן שלנו הוא גם מערכת רגשות, כן, למי הוא טוב. תערובת פשן, תקשיבו, קודם כל זה אפרודיזיאק מאוד מאוד חזק, הוא מעורר חשק מיני. עכשיו, התערובת הזאת היא לא רק מעוררת חשק מיני, היא מעוררת חשק לחיים בכלל. היא טובה לאנשים יצירתיים שצריכים לקבל מוזה, כן, בשביל לעשות איזשהו פרויקט. או לאנשים שאין להם, עזבו, חשק לחיים זה קצת יותר מדי דרמטי, כן? אבל כשיש להם איזושהי משימה והם צריכים לעשות אותה ואין להם תשוקה למשימה הזאת. אז כל דבר שחסר להם בו תשוקה, זה תערובת פשן. תערובת פשן היא מורכבת משמנים מאוד מאוד חמים, תבלינים, כן, בואו נסתכל, בואו נחזור שנייה לגלגל שלנו. אני רק רוצה שככה תבינו את המשמעות של הגלגל הזה, כן? אז פה יש לנו שמנים גם של תבלינים וגם של צמחים יותר מחתיים, אוקיי? אז אי סיפוק, שעמום, מרמור, כעס, דיכאון, אדישות, אדישות זה ממש ממש רלוונטי פה גם, כן? אז זה בדיוק, רגע, איפה אני? לא? כן. נו, הנה. אז זה בדיוק תערובת פשן, כן? שהיא כזאת חמה, כן? תראו איזה שמנים יש לנו פה. שמן ג'ינג'ר, שמן יסמין שהוא מאוד תשוקתי, כאילו עד עכשיו זה אפרודיזיאקי ממש, סנדלווד גם אפרודיזיאק, אילן גילנד אפרודיזיאק של אפרודיזיאקים, כאילו זה פשוט טופ של הטופ של האפרודיזיאקים, תפוז, מגנוליה, לימון, הל שמן הכי אנטי דיכאוני שיש, קינמון הכי ממריץ, כן, ברגמות ווניל, וגם וניל יש פה. אז תראו מה זה, כן, כל השילוב של כל השמנים התשוקתיים האלה, המרוממים האלה, שככה נותנים לנו אש, כולם פה. וזה באמת תערובת מאוד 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 כיפית ומאוד חמה, ואפשר להשתמש בה לעיסוי אינטימי, כן? מה שאפשר לקחת פשוט שמן קוקוס שלנו הגדול, כן? לעשות לערבב אותו עם השמן פשן, כאילו לשים בתוכו כמה טיפות של שמן פשן, כן, ויהיה לכם אחלה שמן אינטימי, כן, כבר מוכן, לא צריך להמציא את הגלגל, כי כל השמנים כבר שם. וכמו שאמרתי, אפשר לשים פה על הזרועות, לנשום ככה, אפשר לשים על החוליה השביעית, אפשר לשים כבושם כמובן השמן הזה, אפשר לשים על כפות רגליים, כן, כמו שאנחנו תמיד שמים את השמנים. זה. אפשר לשים כמובן בדיפיוזר, עם מי שרוצה שיהיה ריח כזה נעים וחזק בבית, כן? לגמרי אפשר להשתמש, אפשר להריח מהבקבוק,
אז ככה, כן? לכל השמנים מהערכת רגשות זה בעצם אותם שימושים, כן? להערכה ולמריחה, שני שימושים בעצם, אוקיי? אז זאת התשוקה המהממת שלנו. ובהמשך לתשוקה, מקבלים במתנה שמן קסיה. עכשיו, מי זאת קסיה? קסיה זאת אחות של קינמון. אוקיי? אם קינמון זה שאתם מכירים, כן? קינמון כאילו זה שמן מאוד חם, כן? או שלא מכירים, לא יודעת, אבל הוא בא ב5 מיליליטר, קטנצ'יק כזה, הוא די יקר, אז שמן קסיה הוא פחות יקר כי הוא בעצם לא קינמון עצמו, אלא הוא משפחת קינמון, כן? בוא נגיד ככה, כן? אבל עדיין יש לו תכונות מאוד מאוד חזקות, והוא מחמם, הוא שמן מחמם, כמו שפשן מחמם, אז פה יש שמן שהוא סולן שהוא מחמם, אוקיי? הוא מחמם ברמה רגשית, אוקיי? מטפל באנשים שיש להם קרירות מינית, קרירות רגשית, שקשה להם להיפתח, שקשה להם להביע רגשות, שהם קצת סגורים, שהם עייפים, שהם חלשים, שהם צריכים קצת כוח, שהם צריכים קצת עידוד, כשהם צריכים קצת חיזוק, אוקיי? אז הוא כזה, יש אנשים שיש להם מרירות כזאת מבפנים, כן? אז השמן הזה הוא דווקא מאוד מאוד מחמם ומעלה את החיוך על הפנים, אוקיי? הוא גם כל האנשים שחשדנים וחששנים וחסר להם ביטחון עצמי, אז גם כן שמן קסיה מאוד מאוד יכולה לעזור פה. גם לאנשים שהיו להם טראומות רגשיות, בשילוב יחד עם יסמין זה עובד מאוד מאוד טוב. אתם יכולים לעשות תערובת כזאת של קסיה ויסמין ביחד ופשוט למרוח על כפות רגליים או להשתמש כבושם בתערובת הזאת, מאוד מאוד עובד על, ה, על הרגש, כן? על התחושות של רגש ומנקה את הטראומות, אוקיי? הוא גם מתאים לילדים, וכמו שמנים של קינמון וכמו שמנים לציפורן, כן? שמנים חמים הם אנטי-דלקתיים, אז גם טוב לשפעת ולצינון, אז גם לזה זה טוב, כן? אז אלה התכונות של שמן קסיה, אפשר לקחת אותו לכיכה פנימית, אפשר להריח, אפשר למרוח, אז מה שכן, תדללו, כן? תדללו, תשימו לב על דילולים לילדים קטנים, הם פתאום, לילדים קטנים עדיף לא לשים, כן? אבל שימו לב על הדילול, כי זה חשוב, כן? לא לשים שמנים חמים ללא דילול, אוקיי? זה חשוב. עכשיו אנחנו קצת מתקררים, כן? לא בדיוק, אבל יותר נרגעים, כן? עכשיו אנחנו בהיי, עכשיו אנחנו נרגעים קצת. עכשיו זה זוג, גם כן מאוד מאוד טוב. תערובת שלווה, תערובת פיס, קונים ב148 שקל, הם מקבלים ארומה טאץ' במתנה. אז בואו נראה. תערובת שלווה. תערובת שלווה, וואו, התערובת הזאת היא אחד האהובות שלי. ברגע שיש לי חוסר שלווה, כן, ברגע שיש לי לחץ, ברגע שיש לי מלא דברים שאני צריכה לעשות, או שאני מתרגשת שאני לא מספיקה, או שיש כל מיני דברים שמכניסים אותי למצב של לחץ, אז תערובת שלווה היא בדיוק עושה את הקרקוע הזה, נותנת כזה נחת, נותנת, מרגיעה את הלב, כן? תסתכלו על המרכיבים של התערובת הזאת, וטיבר, זה שמן אהוב עליי שהוא הכי מרגיע, הוא ממש טוב לשינה טובה. לבנדר, אילן גילן, לבונה, לכן זה כזה מקרקע. מרווה, מה זה? מיורן, אני מקווה שזה מיורם. לבנדום,
ומנטה, קצת מנטה. אוקיי, אז מעניין, כן? כי, אבל הווטיבר הוא מגיע ראשון. זה אומר כשאתם קוראים ממה מורכב השמן, אז מה שמגיע ראשון הוא בעצם הכי הרבה בתוך השמן הזה. לכן אני כל כך אוהבת את התערובת הזאת, כי אני מאוד אוהבת ווטיבר. אז הוא גם עוזר להתקפי חרדה. הוא גם עוזר להתקפי לחץ, כן? אני גם מכירה שיש אנשים שנורא מפחדים מטיסות, כן? שיש להם ממש חרדות מטיסות, אז השמן שלווה, פיס, הוא מאוד עוזר לאנשים לפני טיסה, אז פשוט תיתנו להם רולר כזה, שימרחו, שינשימו, אני פשוט יודעת מהניסיון שזה מאוד מאוד עזר להמון אנשים. הוא מרגיע רגשות, הוא מקרקע מאוד בגלל שמן לבונה. שמן לבונה בכלל הוא מאוד מאוד מחבק, הוא מאוד עושה כזה שלום עם עצמך, שלווה, נותן כזה רוגע, חום פנימי כזה. אז השמן הזה הוא ממש פועל מעולה. אותם דרכי שימוש על הזרועות, לנשום מהבקבוק, למרוח על הנקודות הדופק, על כפות רגליים, זה גם יכול להיות שמן ממש טוב לפני שינה, כי בגלל הווטיבר ואילנג אילנג ולבונה ולבנדר, אז זה שמן מאוד מאוד מרגיע, אז גם לשינה הוא יכול להיות מאוד מאוד טוב. אז הוא מעולה למדיטציות, למי שעושה מדיטציות, אני ממש אוהבת לעשות את המדיטציות, כי הוא מתאים להרבה מאוד מקרים שכדי ככה להירגע ולהיכנס לתוך העוגן שלנו, לתוך הסנטר שלנו, כן? אז ממש ממש טוב. ויחד עם השמן הזה מקבלים שמן מדהים, לא שמן תערובת גם, תערובת ארומטאץ', תערובת ארומטאץ' שאני מאוד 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 אוהבת. עזבו שאני עובדת איתה יום ולילה עכשיו בעיסויים של ארומטאץ' שאני עושה כל הזמן, כן, אצלי בקליניקה, אז לכן הריח הזה הוא פשוט מאפנת אותי. אז תערובת הזאת היא היא מאוד טובה לעיסוי, קודם כל לעיסוי, כן? אז מה שאני ממליצה לעשות, נגיד כשאתם חוזרים מטיול ויש לכם רגליים עייפות, או שאתם עבדתם על הרגליים, כל מיני מורות דרך למיניהם, אני רואה פה את יולושקה, כן? אז זה ממש טוב לטיפול ברגליים אחרי שרגליים עייפות. זה משחרר שרירים, אוקיי? משחרר שרירים, משחרר לחץ מהשרירים, כן, אחרי ששרירים עבדו, אחרי חדר כושר. אני מאוד אוהבת ללכת, בכלל, כשאני הולכת לעיסוי, אני לוקחת שמן קוקוס שלנו, מוסיפה לתוכו את השמן ארומטאץ' ואני מבקשת למעשה לעשות לי עיסוי עם תערובת ארומטאץ', כי זה ממש ממש כיף, אני מאוד אוהבת. וגם לרפלקסולוגיה הוא ממש ממש טוב. אני מאוד אוהבת להשתמש גם בו. חוץ מזה, אז הוא מרגיע את השרירים, אמרנו, אז יחד עם זה הוא גם מרגיע נפש, כי יש שם שמנים מאוד מאוד מרגיעים, ומשככי כאבים, כמו מיורן, הוא משכך כאבים מאוד מאוד חזק, בזיליקום, אשכולית, קופאיבה יש שם, לכן זה גם כן, זה גם משכך כאבים. לבנדר, נאנה, שמן ברוש, אוקיי? אז באמת תערובת מדהימה. אני גם אוהבת לשים אותה בדיפיוזר, אוקיי? אז זה לא רק לעיסוי, בדיפיוזר היא גם עובדת מעולה. היא ככה מאוד מנקה, אם אתם מתחברים לריח, ואני מאוד מתחברת לריח הזה, אז אני שמה אותו גם בדיפיוזר. אז הנה, תהנו ממנו, והוא בא פה בחינם, כן? כאילו במתנה. טוב, פה שמתי, כאילו כבר לא יכולתי לא לשים, כבר מדברים על ארומטאץ'. אני רוצה להגיד לכם שיום ראשון ב7/7 אני עושה אצלי הדרכה על טכניקת ארומטאץ'. מי שרוצה להגיע, בבקשה תיצרו איתי קשר, יש לי עוד כמה מקומות. אני עושה את זה אצלי בקליניקה במודיעין,
זה הרצאה של 3 שעות ויחד עם התנסות ועם כל הדברים, אז מי שרוצה פשוט, מי שרוצה להגיע, אז דברו איתי בפרטי או שדברו איתי בטלפון, שתעקבו אחריי באינסטגרם, אני כל הזמן מעלה שם פרסומים על הדברים שאני עושה. אז ארומה טאץ' זה ב7/7, בדיוק איך שאני חוזרת מבולגריה, אני ישר עושה אצלי את המפגש של ארומה טאץ', אז מי שעוד לא מכיר את הטכניקה ארומה טאץ', שהשמן הזה שם הוא מככב, מוזמנים לבוא אליי ללמוד, אשמח לראות אתכם כמובן. אוקיי, אז בואו נמשיך, והזוג האחרון חביב, זה ג'וניפר ברי, שזה שמן RR, קונים שמן RR ב-114 שקל, ומקבלים שמן סילנטרו במתנה. עכשיו, אני יכולה להגיד לכם ששמן, אני כבר הזמנתי לי אותו, כי אצלי הוא נגמר מאוד מאוד מהר, כי אני משתמשת בו להמון המון המון דברים, תכף אני אספר לכם על איזה דברים. קודם כל, זה לא כתוב פה, אבל אני יכולה להגיד לכם שהוא נמצא בכל מיני פרוטוקולים של Symphony of the Cells, מי שעובד עם Symphony of the Cells, אז אני עובדת הרבה, ושמן הזה הוא נמצא בכמה פרוטוקולים מאוד משמעותיים, אם אני לא טועה בפרוטוקול רגשי לדעתי הוא מופיע, או בפרוטוקול הורמונלי, בקיצור אני משתמשת בו מלא והוא תמיד הולך לי, אוקיי? אז זה שמן שהולך. עכשיו בואו נראה במה הוא משמש. אז קודם כל הוא משחרר את הנוזלים מהגוף, אוקיי? לכל הנפיחויות ובצקות, וכאילו כשאנחנו מרגישים, שואלים אותי המון בקבוצות מה מפנה את הנוזלים מהגוף. אז שמן RR בדיוק עושה את הדברים האלה. הוא גם מנקה את הרעלים, מנקה רעלים בצורה מדהימה, כל זה ללקיחה פנימית, כן? אני אומרת שיש לכם, אם יש לכם בעיות עם בצקות ועם רעלים, אז פשוט תיקחו אותו ללקיחה פנימית, טיפה אחת או בקפסולה ריקה, או מתחת ללשון, או עם מים, מה שטוב לכם, אוקיי? תבחרו. הוא טוב לטיפול בכאבי שרירים, אוקיי? הוא מטפל בפסוריאזיס, בכל הבעיות העור, ובדלקות, בשומן עודף ובצלוליטיס. אני מוסיפה אותו לתערובות שאני עושה, שמנים נגד צלולית, אוקיי? תערובות נגד צלולית, אז זה אחד השמנים שאני מוסיפה אותו לתוך השמן הזה, הוא ממש ממש עוזר. בעיות של ורידים, כן? הבעיות של, יש כל מיני מטומות, כל מיני סימנים כחולים. אני אחרי שאני חוזרת מהאימונים על העמוד וכל הגוף שלי כמו אישה עמוקה כזה, אז השמן הזה גם כן מאוד עוזר לי, יחד עם אלקריסיום. הוא מפעיל את הכליות, הוא עובד על המערכת השתן, אוקיי? אז לכל מי שסובל מדלקות בדרכי שתן, זה שמן ראשון שהוא צריך לקחת אותו לקיחה פנימית, יחד עם לימון. אני תמיד ממליצה לקחת לימון ו-RR לסירוגין, אז זה. ומפנה פסולת רגשית. אז נכון שהוא מפנה את הנוזלים מהגוף, כן, ורעלים מהגוף, אבל רעלים זה לא רק רעלים של הגוף, זה גם רעלים של הנפש. הוא מנקה את העבר, הוא מנקה את כל הרגשות הלא טובים שיש לנו בעבר, הרגשות התקועים. זה בעצם גם שמנים מערכת רגשות, הם גם עושים את זה, אוקיי? אז זה הכל מתחבר, אוקיי? בוא נגיד ככה. אז זה לגבי שמן RR, והשמן אחרון חביב זה שמן סילנטרו. שמן סילנטרו זה שמן כוסברה. מי לא אוהב כוסברה? אני מאוד אוהבת כוסברה. אני יכולה לאכול אותה, כאילו מבחינתי, אני קונה כל הזמן כאלה, כאילו חופנים כאלה ענקיים, 3 ב-10, משהו כזה, ובלי כוסברה אני לא חיה. אז השמן הזה הוא מדהים ואני מבשלת איתו המון.
אני מוסיפה אותו לממרחים, אני מוסיפה אותו לתבשילים, אני מוסיפה אותו לדג, אני מוסיפה אותו לסלטים, לטיבול של סלטים. ממש קצת, כן? כי אל תשכחו, שמנים הם פי 50 או 70 יותר חזקים מהתבלינים הטריים. זה אומר שב-300 גרם של, לא, בוא נגיד ככה, טיפה אחת של שמן אתרי שווה 300 גרם של חופן של כוסברה. כזה, אוקיי? אז הוא ממש, זה ממש ממש חזק. לכן, שימו לב, כשאתם שמים את הטיפה בתוך מטבל, אז תדללו את זה טוב טוב ותשימו טיפה, אל תשימו יותר מדי כדי שזה לא יהיה יותר מדי. עדיף לשים פחות מאשר לשים יותר, אוקיי? אז כדי לא לקלקל את האוכל, בבקשה תוודאו שאתם שמים את הכמות הנכונה של הטיפות. מה שאני מאוד ממליצה זה נגיד לא לעשות ככה, ולטפטף, כי אז יוצא כמה טיפות ביחד, קורה לכם דבר כזה, פתאום רציתם טיפה אחת, פתאום יצא לכם 10. אז אם יצא בתוך איזה אוכל, אז חבל לזרוק את האוכל, כן? אז לכן אני לוקחת כפית, אוקיי? בתוך כפית אני מוסיפה טיפה אחת של שמן, ואז את הטיפה הזאת אני מערבבת נגיד עם רוטב לסלט, אוקיי? אז זה טיפ. עכשיו, אז כן, זה משדרג כל מנה, ממש כל מנה. רטבים, סלטים, חומוסים, כל מיני ממרחים, אבוקדו, ממרח פלפלים, you name it, הכל, הכל. עובד על העיכול בצורה מצוינת, מנקה את הרעלים ממש ממש טוב, לכן אני ממליצה להשתמש בשמן כוסברה לניקוי עדין, כן? כאילו ברגע שאנחנו עושים ניקוי רעלים, אנחנו עושים ניקוי עדין, יש ניקוי עדין, יש ניקוי עמוק. בניקוי עדין אני ממליצה להשתמש במשהו ירוק, או פנל, או כוסברה, או קוריאנדר, כן? אז בכוסברה אני ממש ממש ממליצה. מעורר תאבון, לכל מי לפעמים שואלים אותי מה מעורר תאבון, אז היא מעוררת תאבון. בעלת תכונות אנטי-בקטריאליות, אנטי-פטרייתיות, נוגדות חמצון ומגן על כבד, אוקיי? אז כל השמנים בעצם שאנחנו משתמשים בדטוקס, כן, הם גם עובדים על הכבד ועל הניקוי כבד, אז זה שמן מאוד מאוד טוב. עכשיו, משתמשים בו לבלייה בעיקר, כן? לא הייתי שם אותו בדיפיוזר, לא נראה לי, כזה פחות. כאילו שלכם ריח של כוסברה כזה כשנכנסים הביתה, אז פחות בדיפיוזר, אבל בתבלינים חד משמעי, אוקיי? עכשיו, היום בדיוק שאלו אותי בקבוצה, אמרתי אני אשים לכם פה, מה ההבדל בין תכונות של שמן כוסברה עלים לשמן כוסברה זרעים? אז אמרתי אני אשים לכם את זה גם פה, כי אם שאלו אז אני ככה משתפת את זה עם כולכם. אז כמו שאתם רואים, זה בעצם שני שמנים שונים לגמרי, אוקיי? שמן קוריאנדר זה שמן מזרעים, ושמן סילנטרו זה שמן מעלים. זה בעצם אותו צמח, רק שמן מופק מהחלקים השונים של הצמח, אוקיי? ותסתכלו על המרכיבים של נגיד של סילנטרו, כן? של כוסברה עלים. אז יש שם דסנול, יש דסנל ויש לינלול, אוקיי? זה בעצם, על זה תשימו לב על שמות, יש מלא, וזה בעצם, זה מה שאני מנסה תמיד להסביר, שהתכונות של השמן, מקבלות מהחומרים הנמצאים בתוך השמן עצמו, הכימיקלים הטבעיים, אוקיי? שהשמן מורכב מתוכם, אוקיי? אז יש 3 מרכיבים של שמן סילנטרו, אוקיי? ואתם רואים את האחוזים,
ובשמן הקוריאנדר יש מרכיבים שונים. אמנם יש לינלול, והרבה יותר לינלול, אוקיי? אבל יש אלפא פינן, יש טרפינן, ויש קמפור גם, אוקיי? אז ככה, לסיכום, אני יכולה להגיד שהשמן כוסברה, כאילו יש שמן כוסברה אלים ויש כוסברה זרעים. אז שמן כוסברה של הזרעים הוא יותר מרגיע, אוקיי? הוא יותר מרגיע, ושמן כוסברה מהעלים הוא יותר מתאים לניכור העלים, אוקיי? אז זה בעצם ההבדלים בין שמן כוסברה עלים לבין לשמן כוסברה זרעים, אוקיי? אז רק שתדעו. כאילו, שמן כוסברה זרעים הוא גם טוב להרפאיה יותר, כן? לרוגע, אוקיי? זה. עכשיו, אל תשכחו, שוב, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל לאנשים שעדיין אין להם LRP, זו הזדמנות מעולה, כי החודש, אם אנשים שאין להם LRP או יש להם LRP מאוד צעיר, בוא נגיד ככה, והם עושים הזמנת LRP, נגיד קונים את כל הבוגו בהזמנת LRP חדשה, נגיד כן, אז אתם מקפיצים את האחוז של ההחזר של הנקודות ב-20%. כמו שאתם יודעים, או שאתם יודעים או לא, בתוכנית LRP אתם מקבלים החזר שמתחיל מ-10%. אחר כך זה גדל בעוד 3 חודשים ל-15%, בעוד 3 חודשים ל-20%, אחר כך 25%, אחר כך 30%, עכשיו, אם אתם עושים LRP החודש, אתם מקבלים ישר הקפצה ל-20%. זה אומר שמעכשיו והלאה יש לכם צבירה של 20% מכל קנייה שאתם עושים. כאילו, וזה פשוט ענק, אוקיי? כי זה לא קורה בדרך כלל הדברים האלה, ואני, לכל מי שאין LRP, אני ממש ממליצה לנצל את ההזדמנות הזאת, כי זה מדהים, אוקיי? זהו, זה בעצם מה שרציתי להגיד לכם, ותודה רבה שוב, ואם אתם רוצים לעקוב אחריי באינסטגרם, זה בברקוד הזה אתם יכולים לעקוב אחריי באינסטגרם, ואם יש לכם שאלות, אז אני אשמח מאוד לענות לכם על שאלות. בואו נראה מה יש לנו פה. איזה שאלות יש? ינושקה! אוי, מה באמת. כמה טיפות שמים על מסרק? תשימי, לא יודעת, 3 טיפות, 4 טיפות, 10 טיפות. בואי, כמה טיפות. אל תטבי לי אותו בתוך השמן, כן? אבל כמה טיפות, 2, 3, כזה. יש אפשרות, אם כבר הוצאתי הזמנה היום, להוסיף אליה עוד כמה דברים דרך שירות לקוחות. קודם כל את יכולה לא, שירות לקוחות, נכון, למה שאני יודעת, הוא לא עובד בישראל בזמן הבוגו, אוקיי? הם לא עונים לטלפון. אבל מה שאני ממליצה לעשות, פשוט להוסיף להזמנה וזהו. ואם יש אפשרות, תנסי לדבר עם שירות לקוחות, אולי הם כן יעזרו. יש גם צ'אט של שירות לקוחות, אולי שם הם עונים, אוקיי? תנסי. תמיד אפשר, מקסימום תצליחי, אוקיי? צריך להזמין שמן סילנטרו ואז מקבלים שמן RR, הפוך, בדרך כלל זה תמיד שמן על יקר משלמים, על זול במתנה, אוקיי? אז הסילנטרו עולה 114, לא, אני פשוט היום כבר הוצאתי הזמנה, וזה לא עבד הפוך. ה-RR עולה 96, אני חושבת, בהנחה, באמת? והסילנטרו 114. אז כן, זה אני טעיתי? ואז זה מוסיף RR, כן. אם אז זה שמים פשוט הפוך. סילנטרו, זה נותן RR. וואלה, זה מה שעבד לי הייתי היום. בטוחה שהרער יותר יקר מסילנטרו. אבל טוב שאת אומרת לי, אני אתקן. כאילו, תכלי זה לא כזה משנה, אבל כן, זה טוב לדעת. כן, רק שיעבוד פשוט, כן.
כן, כן. טוב, בגלל תודה רבה. שנתקלתי בזה. תודה על ההערה, זה מאוד חשוב. כן, אני תודה אשים רבה לך. בכיף, באהבה. אה, רגע, את נותנת ליווי אישי? בטח, לכל האנשי צוות שלי אני נותנת ליווי אישי חינם, חד משמעית. אה, שושי, מי זאת שוש? טלפון אני שמשרת לקוחות. היי שוש, את בקבוצה, באיזה קבוצה את? לא יודעת, את לא יודעת, את לא יודעת מי האפליין לא, שלה? לא יודעת. יודעת שאחת בשם הודיה. מהמם. אז תפני להודיה ותגידי, כן, הודיה יפה שלי, בבקשה תעזרי לי לעשות קנייה. אוקיי, בסדר? אני פשוט חדשה. יופי, אז כן, אז תפני בבקשה לבן אדם שבעצם צירף אותך לדוטרה, הודיה, נכון. הודיה, כן, ותפני אליה ותגידי, הודיה, יש עכשיו מבצע מדהים שאני לא רוצה לפספס, בבקשה, תעזרי לי לעשות קנייה, ואני בטוחה שהיא תעזור לך באהבה, בסדר? תודה. בכיף. האם יש את המצגת בקבוצה, איילה. המצגת תהיה בקבוצה שלי, אוקיי? אני כבר בקבוצה שלי כבר שלחתי מזמן את כל התכונות של השמנים, אז אני לא יודעת, אם את בקבוצה שלי אז כן, אם את בקבוצות אחרות אז כנראה שלא. אני יודעת שיש ספר של בוגו, שלא כתוב שם בדיוק על התכונות של השמנים, כתוב שם דברים אחרים, אבל זה מופיע באתר, את יכולה לקחת את זה מהאתר. ואם את בקבוצה שלי, אז בטח כבר קיבלת את זה, שלחתי את זה בקבוצה לפני יומיים לדעתי. עוד? אוי, אני לא, אני מעדיפה לא לענות על השאלות האלה, זה לא לכרגע. אני לא בקטע של העברות קבוצה, לא פה. לא מדברים על זה פה, בסדר? אז זה לא. האם יש שאלות על השמנים עוד? על השמנים, על משהו שמעניין? טוב, כנראה שלא. טוב, אז נתראה בקבוצות, ואם יש לכם שאלות, בבקשה תשאלו שם. ותהנו מהבוגו המדהים הזה. דרך אגב, אני רק רוצה להגיד לכם שהבוגו הכי נמכר זה הג'וניפר וסילנטרו, ואני חושבת כבר 70% מהבוגו הזה נמכר. כל יום אני מקבלת הודעה כמה נשאר מהבוגו, אז מהזוג הזה נשאר איזה 30%, נכון ללפני שעתיים. אז זה באמת הזוג הכי נמכר שיש, אז רק שתדעו שזה באמת ככה. כמה משתמשים בערער למליחה על הפנים ולטיפול בדלקות דרכי השתן. אז למריחה על הפנים אני הייתי שמה נגיד 3 טיפות על 10 מיליליטר, על כזה, אוקיי? וטיפול בדרכי השתן אני הייתי לוקחת 2 טיפות, טיפה בבוקר וטיפה בערב, או מתחת ללשון או בקפסולה ריקה או עם המים, וגם מוסיפה את לימון וגם מוסיפה טיפול בדרכי שתן מעבר לערער, אוקיי? שזה אונגרד, אונגרד פלוס, מריחה של אונגרד על המקומות, חיזוק מערכת חיסונית, כזה, אוקיי? טוב, בנות יקרות, אז היה לי כיף. זה היה ממש ספונטני, אמרתי אני חייבת לעשות את הזום הזה כדי שככה אנשים ידעו, אני גם שמה הקלטה, אז שיהיה לכם ערב טוב, ותהנו מהבוג המדהים הזה, ונתראה בכל מיני מקומות. יאללה, ביי לכולם, ותודה, שמחתי לראות את כולם. ביי. תודה רבה. בכיף, בכיף.